איך את צריכה להתנהג. בשום פנים ואופן אל תיראי לחוצה. הראי טבעית וזוהרת. כשאת מתיישבת עשי זאת זקוף. אין צורך להיות זקופה מדי אלא נינוחה. אל תחייכי יותר מדי. זאת לא הזמן. יש לשלב את הרגליים אחת על השנייה. אם זה לא נוח אפשר גם הפוך. כן, בטח שאני אוהבת חתולים. תודה. והייתה לו גומת חן מקסימה כזאת בלחי ימין. הוא כבר יכול לקחת משכנתה? בטוח, הוא עובד במשרד של אבא שלו. נכון, שוב שילמת את החשבון. אני רוצה לעשות לו ילדים. נמסתה. נמסתה. לאכול לבד, לישון לבד, לצחצח שיניים לבד, להוציא את הכלב לבד, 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 כל הזמן. כל הזמן לבד. יצאת לדייט? מודאגת? חוששת? בצדק.